זוכר את איתמר שהיינו, אתה יודע, בשריון ביחד, תופסים קו בבקעה. בן אדם אהב כדורגל, אתה יודע, שמת טנק פה, ניסה לתת לי גול, לא הצליח. אני מאוד מקווה שהוא, אתה יודע, בחיי הניסויים יהיה הרבה יותר טוב משהו שהוא בכדורגל, אבל יהיה בסדר. אבל את איתמר אני זוכר עוד מימי התנועה, כבר אז היה שובב גדול. אני זוכר שהיינו ביחד בהפועל כפר קיש, אני לא יודע מה הוא עשה שם, הוא בעט החוצה, עשה גליצ'ים מיותרים, על הפנים הוא היה, גרוע. אז אני עוד זוכר את איתמר שנפגשנו בדרום אמריקה, בארגנטינה, שם קצת כדורגל וזה, היה כיף. אני עוד זוכר שהכרנו באוניברסיטה בבאר שבע, היית בחור נדיר, שמח בשבילך שאתה מתחתן עם נועם. קיש, גדול, קיש נפלא, חבל על הזמן. אתה חמין, משהו מפחיד. אין לו משהו מיוחד. לא אוהב כלום שלי. במנת קרב, אתה יודע, כמו שהיינו אוכלים בשריון ביחד. אשכנזי, עדיף שנתעשו טייק אווי, כוח רצון, התמדה, והכי חשוב, אהבת המשחק, הכי חשוב. צניעות. להאמין בעצמך ולעבוד הכי קשה שאפשר. כוח רצון. נהירות לפי דעתי. לא לוותר לעולם, לא משנה מה קורה, לא לוותר לעצמך. כן, לוחם, מה אני אגיד? זה כישרון, אין כישרון, לוחם, לחימה, ולא לוותר בשום סיטואציה, לא לוותר. לא משנה, אתה משחק, לא לוותר. רק יהיה להם אהבה, שישאר אהבה. לא לשקר. אף פעם לא ללכת לישון כועסים ביחד, תמיד לדבר על הבעיות לפני. פעם בשנה, חול. הרבה סקס. לשמור נידה. יש להם את הקסם הזה שהם נכנסים למקום, הם מאירים אותו. הם זוג מיוחד, אי אפשר... לא ראיתי זוגות כאלה, האמת. והצחוקים ביניהם, איזה יופי, כל היום רק צוחקים ביחד. אני אוהב את האהבה האמיתית שיש ביניהם, אהבה טהורה, שהם ביישנים, עדינים כאלה. ראית מה, בן אדם מדהים, אין דברים כאלה. נועם, חבל על הזמן, נועם גם אישה, חבל על הזמן, באמת, אין מילים. את האש, את הלהבה שיש ביניהם כשהם הולכים אחד ליד השני. הצחוק שהם עושים בישיבות וביציאות שאנחנו יוצאים. אבל חבל שהיא לפעמים שולטת, אבל אין מה לעשות, תהיה חזק איתה. איתמר, המון מזל טוב, אוהבים אותך. אנחנו כבר מתגעגעים אליך, תחזור לקבוצה. תחזור, אין לנו חלוץ. שיהיה המון מזל טוב, אוהבים אותך. הרבה הצלחה ואושר, ורק בריאות. שיהיה לכם המון מזל טוב. מאחל להם בריאות ואושר. אני מאחל להם המון הצלחה והמון בריאות והמון אושר ביחד, ושיעשו משפחה ויעשו חיים. מאחל להם שיהיה להם שנים מאושרות, שיהיו שמחים, שיקימו משפחה, ושתמיד יחייכו וזוגיות פוריה, אמן. שיהיה לכם המון בהצלחה, שיהיה לכם זוגיות טובה, מאושרת, תביאו הרבה ילדים לעולם, שיהיה לכם את כל הטוב שבעולם. איתמר בוגד באוהדים, איתמר שם אזיקים על ילדים, ובושה למשפחה, העיקר למלא את הכיסים.